בואו נלמד את יעץ. כן! רוצים ללמד את יעץ? בואו אותי. אבטיח ב' מננה ג' גמד ד' דג ה' הר ו' ורד ז' זית ח' חמניה ט' טבעת י' יד כ' כדור למד לחמניה מם מסעית נון נעל סמך סל עין עגלה היי פרפר צדיק צב קוף קשת רייס רמזור שין שעון תף תפוח חף סופית מם סופית נון סופית פי סופית צדיק סופית